טוב, תשמעו, 20 שנה זה באמת אירוע שצריך לציין. אז ממש תודה רבה לכם שהגעתם לחגוג איתי. אני מודה שאני מרגישה שהזמן עבר ממש מהר, וכאילו כל חלק בפאזל הזה התחבר לאט אומנם, אבל התחבר לי בול. ונכון שכזה 20 שנה עברו, אבל אני לא יודעת, לי זה מרגיש כמו התחלה. כמו התחלה של אולי משהו חדש, אני לא יודעת, אבל אני באמת הגעתי למסע הזה שלי. כל כך הרבה חלומות ואמביציה, שאני כל כך מאושרת לעמוד כאן היום ולהסתכל אחורה, לדעת גם כאילו להגיד לעצמי, כל הכבוד אחותי. כל הכבוד. אבל מהר, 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 להסתכל קדימה, כאילו מהלחץ, להסתכל מהר קדימה, ולהגיד שאיזה כיף שעדיין יש בי את התשוקה ואת הרעב הזה ליצירה, ולהמשיך כאילו את המסע הזה. כי כל החלומות שהיו לי כשהייתי ילדה, הם עדיין אותם חלומות. אני עדיין מתרגשת לעמוד על הבמה ולשיר, ולרגש ולהתרגש, ואנחנו חייבים להיות מרוכזים, כי אנחנו חייבים להיות פה בעוד 20 שנה שוב. לחגוג כאילו עוד 20 שנה. אולי עוד 10 שנים בעצם מה? בתקווה שהכל, כן, אנחנו...